‫ב-95' הוסמכתי כמדריך בכיר. לפני זה ניהלתי את מועדון צילה אוקטופוס וכמובן שהדרכתי קורסים רגילים. מ 95 התעסקתי בעיקר בקורסים מתקדמים. אני שירתתי בשייטת בסדיר ובקבע ‫כקצין מפקד צוות, ובשנת 99' חזרתי לתפקיד חדש, שלמעשה אני... בניתי, שנקרא קצין צלילה, שזה למעשה איש התוכן של הצלילה בחיל הים, וכתוצר מזה גם קצין הצלילה של הצבא. אז כמו שאמרתי, בשנים האחרונות, או למעשה במשך ה-20 שנה, התעסקתי בצלילה בצבא. בשנה השנה הזאת, בפברואר, השתחררתי, ואני בפנסיה. מתעסק עוד בהדרכה בעיקר של קורסים מתקדמים, מדריכים. ההרצאה שלנו היום תדבר על הקשר שבין צלילה קרבית לצלילה ספורטיבית, והיא למעשה המשך של ההרצאה של לירון העביר. אני אתייחס להרצאה הזאת, ולכן מי שלא שמע, אז מוזמן, הרצאה מאוד מאוד מעניינת. היא נותנת סקירה על עולם הצלילה וה... מהתחלתו ועד ימינו אנא. את התהליך המקביל שעשו שני העולמות האלה, והקשר הבלתי ניתן להפרדה של עולם הצילה הקרבית לעולם הצילה הספורטיבית. בחרתי הנושאים שאני אעבור עליהם זה קודם כל הכרונולוגיה של הצילה הקרבית מול האזרחית, זה בהחלט מתחבר להרצאה של לירון וגם השני שקפים הראשונים. מתמצתים חלק גדול מההיסטוריה של לירון סקר, אז מי שרוצה יותר בפרוטרוט שיסתכל בהרצאה הזאת. אני אסביר את ההבדל והדומה בין העולמות השונים. נדבר על מטרות של, של שני התחומים האלה, על הציוד, החלק של הצולל בתוך המשוואה, הסביבה, הפיזיולוגיה, ו, ולמעשה כל הדברים האלה יובילו אותנו ל... ‫סעיף הלפני האחרון, שזה מה באמת ניתן ללמוד אחד מהשני, שבסופו של דבר מתבצע, מתבצע לאורך השנים, וכמובן העתיד הוא קצת הדעה שלי על איך באמת השיתוף פעולה הזה יכול להוביל את עולם הצלילה קדימה. אז כמו שאמרנו, על הרצף הכרונולוגי, אז כמובן יש פה את ההיסטוריה, ‫הקצת יותר עתיקה, ואני ארוץ איתה קדימה. 1820, אנחנו מתחילים לדבר על צוללי, צוללי קסדה, שזה כבר פותח את העידן, העידן של נקרא לזה צוללים המשימתיים, צוללי העבודה. עדיין לא פוגש את שני העולמות שלנו, הצלילה הקרבית והצלילה הספורטיבית, אבל זה בהחלט ההתחלה. האקורד <עקורד> הראשון זה כמובן המצאה של המערכת הסגורה. אני פה בהרצאה הזאת אסביר טיפה על נושא של מה זה מערכת סגורה כדי להשלים את החסר מההרצאה של לירון, כדי שאני אוכל לעשות השוואה. ממשיכים הלאה, ולמעשה, אפשר לבוא ולהגיד שהאירוע המשמעותי בצלילה הקרבית זה מלחמת העולם השנייה והשייטת העשירית האיטלקית, ששמה את הנדבך לכל הנושא של יחידת קומנדו צוללת. ליתר היחידות. לא הרבה אחרי זה ‫ממציא ז'אק קסטו את הווסת, את הווסת הנשימה, שהוא למעשה האח האז האזרחי של הצלילה הקרבית. ושימו לב שבאותו שבא, דיליי יש לנו את ההקמה של היחידות הצלילה הקרביות. דרך אגב, אני בהרצאה שלי ‫התייחס בכלל לצלילה הקרבית, לאו דווקא של... של השייטת וחיל הים, אלא בכלל על תהליכים ‫שקורים ביתר היחידות הקרביות בעולם. שימו לב, ממש ממש אחרי זה מתחילים כל הארגונים האזרחיים. אני חושב שהארגונים היו קיימים עוד לפני זה, אבל עדיין לא במתכונת של גוף מסודר. רק בתחילת שנות ה-60 מתחילים הארגונים האזרחיים... ‫להיות דומיננטים בשוק הצלילה. אוקיי? שימו לב, שני התאריכים העוקבים, ‫אחד של ההקמה של השייטת העשירית ‫והמצאת הווסת, ‫ולאחר מכן הצלילה הקרבית ‫והצלילה האזרחית, ‫איך הם הולכים יד ביד, ‫מאוד מאוד קרוב אחד לשני, ‫וזה לא סתם. ‫כדי שנוכל להמשיך את ההרצאה, ראיתי לנכון להסביר קצת על מערכת הצלילה הסגורה, שהיא למעשה אחד הדברים השונים שבין הצלילת אוויר לצלילה הקרבית. המערכת הסגורה, יש בה מספר יתרונות. היא מערכת מאוד מאוד פשוטה, תכף אני אסביר איך היא עובדת. היא מאפשרת זמן אני המונח זמן תחתית אולי זה קצת מבלבל, היא מאפשרת זמן צלילה מאוד מאוד ארוך. רק כדי להשוות, אנחנו בדרך כלל צוללים אוויר ‫מכל 12 ליטר, שנותן לנו פלוס-מינוס בין החצי שעה לשעה, תלוי בעומק הצלילה. המערכות, המערכות האלה בדרך כלל באות עם מכלים של 2 ליטר, 2.8, לא יותר מזה, מערכת כזאת יודעת לתת בסביבות חמש שעות צלילה בקלות. יתרון מאוד מאוד משמעותי של המערכת הזאת זה החשאיות. Uh, מערכת שלמעשה לא מייצרת, לא מייצרת בועות, בעולם הצלילה הקרבית כמובן בועות זה משהו שחושף אותך ולכן זמן הצלילה הארוך והחשאיות נותנים לנו יתרון משמעותי uh, למערכת הזאת. כמובן שיש לנו מגבלה אחת שהיא uh, הורסת לנו במרכאות את ה, כל היתרונות וזה עומק הצלילה. ואם אנחנו קצת uh, נכנסים ואני מקווה שאתם רואים את החץ שלי, אם אנחנו מסתכלים על המערכת, המערכת היא בסך הכל מערכת מאוד מאוד פשוטה, יש לנו פה מעגל נשימה, פה יש את הפייה, זה לא בדיוק פייה כמו שיש לבסת אוויר, זה למעשה צינור שיודע להתחבר ולהתנתק מהסביבה, זאת אומרת בחיבור אני יכול לקבל פה אוויר מה... מהסביבה. אם אני אפתח את זה מתחת למים, אכנס לי ואז זה מאוד מאוד לא טוב, אבל ברגע שאני מתחבר, יש לי מעגל נשימה. האוויר זורם על ידי דיאפרגמה, שבדרך כלל נמצאת פה, היא מאפשרת זרימה רק לכיוון אחד. נכנס לשק המיעול, אותו מקום שבו תערובת, לא תערובת, סליחה, הגז המשומש התערבב עם גז טרי, תכף נראה איך זה קורה. האוויר, סליחה, טעיתי, טעיתי אותך עם זה, בדיוק לכיוון השני. החמצן זורם לאזור הזה, כשאני פולט נוצר לי גם, יש לי גם CO2, מגיע לסופח, מי הסופח? הסופח למעשה סוג של קלציום שסופג לתוכו CO2, החמצן יוצא לתוך הריאה פה בנפח יותר קטן, כ-4% מנפח, מנפח הנשימה קטן, וחוזר בחזרה לפיית הנושם, פה יש עוד דיאפרגמה. כל נשימה, אני לוקח חמצן טהור, ‫סורך אותו, מייצר CO2 ומחזיר לפה. כל מעגל נשימה, הנפח שלי יורד בסביבות 4%. בשלב מסוים הנפח הוא קטן מדי, ואז יש לנו פה מין שסתום שמרגיש נפח קטן מדי. ‫חמצן מוזרק מהמיכל לתוך... ‫גריעת המכשיר, והכל חוזר חלילה. יש פה כמה בעיות שקורות. אני לא, לא זה עיקר ההרצאה, אבל יש פה סכנות שהן ייחודיות למערכת הזאת, שזה, אם מסיבה כזאת או אחרת יש איזה כשל בסופח, אז יכול להיווצר פה רמת CO2 גבוהה והרעלת CO2, ‫וכמובן שכל המערכת הזאת מאוד רגישה ל... ללחות מאוד גבוהה או לרטיבות, ברגע שמסיבה כלשהי ייכנס מים לתוך המעגל, ‫הסופח הזה נהפך למאוד מאוד מאוד בסיסי והוא מאוד מאוד מסוכן לנשימה, אבל זה פחות העיקר של ההרצאה. עכשיו אני ארצה לעשות איזשהו מעבר על הדומה והשונה בין שני העולמות האלה. הדבר הראשון, ובעיניי תמיד צריך להתחיל ממנו, זה המטרות. כשאנחנו מסתכלים על צליה קרבית, ביצוע משימה תוך תהליך של ניהול סיכונים. זאת אומרת, יש לנו מטרה, המשימה תמיד לנגד עינינו. אנחנו עושים ניהול סיכונים כמובן, לא הולכים להתאבד, אבל זה הדבר הראשון. המטרה בצליה ספורטיבית זה ליהנות, ליהנות, לראות את העולם התת-מימי. ליהנות מהחוויה התלת-מימדית שאני נמצא בתוך המים, אבל בראש ובראשונה אני עושה את זה תוך כדי שאני עושה את זה עם בטיחות מאוד מאוד גבוהה, וגם היות שהמטרה שלי הנה, אין לי שום בעיה, כשהתנאים לא מתאימים לי, לעצור את הצלילה או לא להיכנס למים ולהפסיק את הצלילה. אם אנחנו לוקחים את הדבר הזה ומסתכלים על הצלילה הקרבית, אז הצלילה הקרבית, המטרה שם היא מגוון של דברים. לירון קצת, לא קצת, דיבר בהרחבה על העניין הזה. המטרות של הצלילה הקרבית זה איסוף מודיעין, הגעה חשית ליד, חבלה במטרות ימיות ויבשתיות. זה למעשה המטרה המשותפת ‫לכל יחידה קומנדו צוללת באשר היא בעולם. אין, אין איזה אמצעות חדשות. שוב פעם, אם אנחנו מחדדים את המטרות של הצלילה הספורטיבית, אז הצלילה כמציא להגיע לאתר ובאתר עצמו אנחנו רואים אלמוגים, אנחנו רואים ספינות, קניינויים, כן אתרים מלאכותיים, ואני אני, אני מאוד אוהב את ה, תמיד להוסיף את העניין הזה של השהייה בתווך שהוא ללא משקל ובתלת מימד. דבר שהוא בעיניי מאוד מאוד כיפי בצלילה, ולפעמים אנחנו לא צריכים את כל האטרקציות האחרות כדי ליהנות. ציוד צלילה, ציוד צלילה זה אחד הדברים המהותיים ששונה בין שני הדברים, אבל גם פה יש הרבה מאוד דומים. אז דיברנו על המכשיר חמצן במעגל סגור. צריך להגיד, המכשיר הוא, הוא יותר ותיק ‫מבסת הנשימה. מערכת מאוד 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 פשוטה. מבחינת שימוש היא למעשה בגלל העומק הרדוד שבו אנחנו צוללים, אנחנו כמעט לא מתעסקים באיזון איפוס, אנחנו בוחרים את המשקולות שלנו בתחילת הצלילה ומעבר לזה אנחנו לא מתעסקים עם, עם איזון איפוס. מערכת נוספת שמשתמשים איתה בשני המקומות, סליחה, קודם אמרנו כמובן צלילה ספורטית אני לא מכיר היום שימוש במערכת סגורה בצלילה ספורטיבית, למרות שהיסטורית תמיד היינו אומרים שצלמים אוהבים את המערכות הסגורות ‫כאילו הן ברורות, אבל היום אנחנו יודעים שזו מערכת שהיא כמעט ולא בשימוש. מערכת צלילה פתוחה. אז פה נהוג להגיד שמערכת צלילה פתוחה היא משהו שהוא של העולם האזרחי. זה... גם העולם הקרבי מתעסק עם זה, ואם אנחנו מרחיבים את העולם הקרבי לעולם המשימתי, וכמובן בכל צי יש לנו יחידה, מה שנקרא, צוללים הגנתיים, אצלנו זה ילת"ם, אבל בכל מקום בעולם יש את היחידות האלה, אז שם בכלל השימוש במערכת פתוחה הוא יותר, יותר בשימוש. גם באזרחות וגם בצלילה הקרבית יש שימוש באוויר, נייטרוקס וטרימיקס, וכמובן... הסיבות הן דומות, כמובן. זמן צלילה יותר ארוך מבחינת דקומפרסיה בנייטרוקס, ועומק צלילה יותר עמוק מבחינת הטרימיקס. הסעיף השלישי זה סעיף שלמעשה, פה יש איזשהו סוג של הזדמנות משותפת לשני העולמות. המכשיר צלילה עם תערובות, למעשה ההתחלה שלו במערכת תערובות מכנית. מאוד מאוד ותיקות, מערכות כאלה קיימות עשרות שנים, בטח שמשנות ה-60 בטוח. מערכת שיודעת בעזרה, בצורה נכנת, להרכיב תערובת בתוך המכשיר. צריך להגיד, עם ההתקדמות הטכנולוגית, היום המערכות המכניות הן יותר שמרניות, פחות, פחות נותנות לנו ביצועים טובים, ולכן, כולם, גם העולם הצבאי וגם העולם האזרחי, מסתכלים לגבי המערכות האלקטרוניות עם כל היתרונות שאפשר לקבל שם. גם, כמובן, צריך להבין שיש מורכבות מסוימת, בטח בתחום הקרבי, אבל לשם הולך העולם הזה. אם אני מסתכל על עוד הבדל מאוד משמעותי בין שני העולמות האלה, העולם הצלילה האזרחי עובד ב... בעולם של שוק תחרותי, יש חברות שמייצרות ציוד וצריכות לייצר מוצרים, עיצובים, כל מיני דברים שיווקיים מאוד גורמים לדברים לרוץ קדימה. השוק הצבאי הוא הרבה יותר שמרני והוא מסתכל על איכות ועל אמינות הרבה יותר ממורכבות וחדשנות. העולם הצבאי בודק את הציוד המון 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 המון. אנחנו רואים, שוב פעם, אנחנו חוזרים לתחום המערכות הסגורות האלקטרוניות, אנחנו רואים שהרבה מאוד חברות אזרחיות ‫משתמשות במעבדות צבאיות כדי לקבל תוקף למכשירים שלהם, באמת יש, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. לארגונים הצבאיים יש מעבדות שיודעות לבצע בחינות מאוד מאוד מעמיקות לדברים האלה. תכף נגיע לזה בפיזיולוגיה. בדומה לצד של בחינת הציוד, גם הצד של פיזיולוגיה, בשני המקרים האלה, לכמות הצלילות וכמות הצלילות ‫האמפיריות, זאת אומרת, צלילות שהן מנוטרות, שאפשר לעשות מהן הפקות, הפקות לקחים, לצבא יש מאוד מאוד יתרון, ואנחנו רואים הרבה מאוד שיתוף פעולה בין שני הגורמים האלה. הצי האמריקאי עסוק מאוד בבחינה של כל הדברים האלה, והרבה פעמים... אם רוצים לדעת אם ציוד הוא ברמת עמיות מאוד גבוהה, צריך לשאול אם הוא עבר את המבחנים של היחידת בחינה האמריקאית, וזה ממחיש את ההבדלים בהתייחסות בשני ההלומות האלה. טוב, אנחנו מתחילים להיכנס לדברים שהם קצת יותר מעניינים אותנו, ופה חילקתי את ה... הבדל בצולל, אותו בן אדם שנכנס למים ומבצע את הצלילה הספורטיבית, את הצלילה הקרבית, על, שני, על שלושה מאפיינים, ותכף אני אכנס לעוד כמה דברים. אז דבר ראשון, צלילה ספורטיבית היא ספורט לכל, לכולם. זה מתחיל אצלנו בארץ מגיל 12, וזה יכול להגיע לגיל השלישי. פעם עוד היה איזה מיון מסוים לידי רופא צלילה. היום יש הצהרה רפואית ותו לא, ‫זאת אומרת, זה פתוח כמעט לכל, לכל, לכל מי שרוצה. אין הסתכלות על הצולל והתאמתו לצלילה, אנחנו לוקחים את כולם ומתחילים את הקורס. עולם הצלילה הקרבית, בן אדם שמגיע לצלילה הקרבית עובר סינון מאוד מאוד משמעותי. נתחיל מהדבר המאוד מאוד בסיסי, זה שכל מי שמתעסק בתחום הצלע הקרבי זה אנשים צעירים, וזו מגמה כלל עולמית. אם פעם הצוללים הקרביים בעולם היו חבר'ה עם ניסיון צבאי, היום הרוב הצבאות בעולם לוקחים חבר'ה צעירים כמו אצלנו, זאת אומרת, אנחנו מדברים על אוכלוסייה מאוד מאוד, צעירה. אוכלוסייה מאוד, מאוד בריאה, כולם סחרים, כרגע... לפי מיטב הבנתי, אין צוללות קרביות בעולם, וכמובן עושים להם כל מיני מבחנים של התאמה לסביבה התת-מימית. אני, אני אדבר על זה בהמשך. זאת אומרת, יש פה הבדל מאוד מאוד משמעותי במי מתעסק עם זה ובמי מתעסק עם זה. הסיבה לכך זה שחוץ מצללה אנשים עושים עוד כל מיני דברים, ולא רק צוללים, והתנאים שבהם האנשים יצללו הם לאו דווקא תנאים כל כך נוחים. מאומן, או בכלל אימון. אז צריך לבוא להגיד, העולם הצלילה הספורטיבית מנסה לייצר קורס חווייתי שמכוון לזמן הפנוי של הצולל. זמן זה משאב יקר אצל... אצל צוללים ספורטיביים, ולכן מנסים ליצור איזשהו מצב שבו אנחנו מגיעים לאיזשהו... זמן אופטימלי שבו אנחנו נכשיר את הבן אדם במינימום זמן כדי שיוכל לצלול. צריך לבוא להגיד, המינימום זמן הזה, או השאלה כמה זמן, זה לאו דווקא איזשהו משהו מאוד מאוד אמפירי, הרבה פעמים זה דברים שנקבעו. אם פעם הקורס בארץ היה שישה ימים, ירד לחמישה ימים, הדברים הם יותר תחושות ופחות מדידים. ההכשרה הצבאית היא הכשרה שכל הזמן בודקת את עצמה. זאת אומרת, יש לך יעדים, ש... יעדים של מימוש של הצוללים, וכל הזמן יש תהליך של הפקת לקחים, ולכן הכשרה היא משהו שכל הזמן נמדד, והוא צריך להיות הכי אפקטיבי שיש. גם פה, זמן הוא דבר מאוד מאוד חשוב גם פה, אבל בראש ובראשונה אתה צריך לספק את הסחורה. אתה צריך לספק צוללים ברמה כמה שיותר סטנדרטית, שיבצעו את המשימות כמה שיותר בצורה אחידה, כי סומכים עליהם, וגם יש פה איזה תהליך ארוך שבו שנה אחרי שנה עושים איזה הכשרות, והכשרות האלה כל פעם צריכות לפגוע בינגו. הדבר השלישי זה כושר. לא ידעתי לא איך להגיד את העניין הזה, זה לא כושר במובן של כמה אני בכושר, למרות שיש פה באמת הבדל מאוד משמעותי, כושר זה היכולת שלי, באמת להיכנס למים ולעשות את הצלילה ברמה הנדרשת. אנחנו מכירים את זה מעולם האזרחי, שצלילת רענון, שלושה חודשים, חצי שנה, מי שלא צלל צריך לעשות צלילת רענון, אבל גם שם יש מדדים שהם בעיקר ביצועים, כמה בן אדם מבצע סט של תרגילים. מדריך את הצלילה כמעט ולא מתעסק בכמה בן אדם מגיע מוכן, מנטלית, בכושר. פיזיולוגית, כמעט ואנחנו לא מתעסקים בעניין הזה, בעוד שבהצלה הקרבית זה ליבת העיסוק. כל הזמן הבן אדם מתאמן כדי להגיע לרגע האמת שלו, ובכל רגע נתון הוא צריך להיות בכושר הכי טוב שאפשר. אני אתייחס לנושא של האימון, כי בעיניי זה אישהו מאוד משמעותי, שבו יש הפרעה הדדית בין שני התחומים, אני אתייחס לזה יותר מאוחר. פיזיולוגיה, ופה אני שואל את השאלה, מה, מה החלק של הפיזיולוגיה בשני המקומות האלה, ולכן יש פה דברים שבהתחלה דורשים הסבר. פיזיולוגיה בעולם הצלילה הקרבית היא מתייחסת לאיך אני מבצע את המשימה שלי. זאת אומרת, אני, אם אני צריך לבצע, אני אקח דוגמה, נושא של קור. אני צריך לדעת שהצוללים ידעו לבצע משימה מסוימת בטמפרטורה מים מסוימת. ולכן אני עכשיו אעשה את כל הבדיקות, את כל המחקרים שאני צריך, על מנת לראות מתי בן אדם מפסיק לתפקד מבחינת טמפרטורה. ‫בצלילה האזרחית, אין לך צורך לבדוק את זה, כמעט ואין התייחסות לעניין הזה, כי ברגע שככה אתה יוצא מהמים. עוד דבר שעומד לטובת העולם הצבאי, ניתן לבצע תהליך אמפירי עם ריבוי מופעים ואיסוף נתונים מדויק. זאת אומרת, כל הצלילות בבקרה מבוקרות, מתועדות ומתוחקרות. ואם אני רוצה לעשות פה תהליך של בדיקה פיזיולוגית, אני רק צריך לעשות אותו, לא יותר מזה. בעולם האזרחי, כל אחד עולם של חופש, שבו בן אדם יכול ללכת, לקחת ציון ממועדון צלילה ולצלול. הוא לא צריך לתת דיווח לאף אחד על הצלילה. יש לנו מחשבי צלילה היום, וזה כלי מצוין, אבל אין לנו איזשהו... אה, לא, לא הסכלנו, למרות שזה נראה לה מאוד מפתה בעיניי, לא השכלנו לבצע איזושהי אה, שיתופיות בעולם של אה, פרופילי הצלילה, אה, וגם אין לנו איזשהו גופים שעושים בקרה על הדברים האלה אה, בצורה מאוד אחידה, ו, וזה קושי. יש לנו קושי ב, בעולם הספורטי לאסוף אה, נתונים. אה, זה מתחבר גם לסעיף הבא. אה התחלנו מהסעיף הראשון, הפיזיולוגיה משרתת את המטרה של הצולל הקרבי, אז כמעט בכל המדינות שיש להן יחידות קרביות, הן נתמכות על ידי גופי מחקר, הן למעשה גופי מחקר צבאיים, אבל הם, אין להם שום בעיה לבצע מחקר אזרחי, פשוט האינטרס ומתוך זה המימון הוא לעולם הקרבי. ולכן הגרופים האלה, יש בהם משאבים, יש בהם פסיליטי, וצריך לבוא להגיד שעוד דבר שמאוד מאוד קשה לארגן בעולם האזרחי זה צוללי מחקר, צוללים או יחידות מחקר שהולכים צוללים ומבצעים צלילות על פי ההנחיות של עולם המחקר, הרופאים, ומבצעים את זה. נכון, יש לנו קבוצות מחקר מסוימות שמנסות להתמודד עם נושא הדקומפרסיה וכל הדברים האלה, אבל עדיין, הגוף המוביל בעולם זה של הצי האמריקאי, ששם יש להם יחידה שלמה של צוללים שעושים מחקרים בהתאם לצרכים של הנייבי, ופה יש לנו כבר איזה דבר מאוד מאוד משמעותי שהצבא תורם לעולם האזרחי, וזה המחקרים. המחקרים האלה הם ברובם לא נשארים חסויים, והם מאפשרים לעולם האזרחי להתבסס בכל מיני דברים. שוב פעם, אנחנו חוזרים לעולם המערכות הסגורות האלקטרוניות, שמדבר שם על צילה בתערבות חמצן קבועות, ואז עולם הדקומפרסיה שם מאוד מאוד מורכב ודורש המון המון מחקר, ומי שמוביל את זה בעולם זה המכונים הצבאיים. החיסרון הגדול של העולם הצבאי, החיסרון המחקרי, אני אגיד את זה, שבסוף אנחנו מדברים על צוללים מאוד מאוד הומוגנים. גברים, בכושר, בגילאים של 18, מקסימום 40, 45, לא יותר מזה, עם פרופיל בריאות מאוד הומוגני. אנחנו מכירים את זה מהטבלה האמריקאית לדוגמה. שבגלל הסיבה הזאת, לפחות ההתאחדות עשתה המרה לטבלה הישראלית, ששם הטבלה פשוט מחמירה בצורה של לפחות שתי מדרגות דקומפרסיה, מתוך ההבנה שהטבלה האמריקאית המסורתית היא לא מספיק מחמירה, ובאמת אנחנו רואים היום, על פי כל המחקרים, שהטבלה... הטבלה האזרחית של ההתאחדות היא אחת הטבלות הבטוחות ביותר בעולם. ‫עומרי, אני אעצור לרגע, אם יש איזה שאלות. כן, אז נשאלה שאלה בהתחלה, למה המערכת מוגבלת למים רדודים ומה ההגדרה של מים רדודים? אז אני אבוא ואגיד, היא לא מוגבלת למים רדודים, המגבלה של המכשיר הזה היא מגבלת החמצן. ‫חמצן... אם זה לא היה ברור, צוללים, במערכת הזאת צוללים עם חמצן 100%. 100% חמצן למעשה שם אותי על מגבלת רעילות החמצן. ובואו נתייחס, ל, ל... אני מניח שהרוב מכירים נייטרו, אנחנו מדברים על מגבלת חמצן של 1.65. 1.65, אם אני צולל עם 100% חמצן, שם אותי על 6.5 מטר רעילות חמצן. עכשיו, צריך לבוא להגיד, כשאתה צולל עם חמצן נקי, אז אתה, הגוף שלך יכול לסבול לחצים טיפה יותר גבוהים. <אח> המגבלה של ה... מגבלת החמצן לצלילה בחמצן נקי של חיל הים זה 1.8, אז אנחנו מדברים על 8 מטר, אבל שוב פעם, זה עומקים מאוד מאוד רדודים, המגבלה היא מגבלה של רעילות חמצן, כן? אוקיי, <אח> תודה. אין עוד שאלות כרגע. ‫-אהכשרה. ‫אז כמו שאמרתי לכם, פה אנחנו מתחילים לדבר באמת על, ה על הליבה של השיתוף פעולה. אז הדבר הראשון צריך לבוא להגיד, כתפיסה לא אמורה, ‫לא אמור להיות הבדל בפיתוח קורס הכשרה צבאית לעומת האזרחי. תהליך של פיתוח הכשרה, א', המיומנות הזאת של פיתוח... פיתוח הכשרה, פיתוח הדרכה, זה, זה כלי שהוא אזרחי לגמרי ובשימוש מלא בצבא. מי שרוצה להתעסק עם פיתוח הדרכה זה משהו שנלמד באוניברסיטה במדעי ההתנהגות. אין שום הבדל מהותי בין הדברים, עושים ניתוח עיסוק, מה אני רוצה, מי, מי עושה בקצה, ומתוך זה גוזרים ידע ומיומנות. ‫הם מפרקים את הכל ומייצרים קורס. אוקיי? אז למעשה לא אמור להיות הבדלים ביניהם. עם זאת, הדבר הכי, הכי מורכב בפיתוח הדרכה זה מודל הקניית המיומנות, או במילים אחרות, כמה אני צריך לעשות משהו וכמה אני צריך ללמוד משהו עד שאני יודע. פה אנחנו רואים, לדוגמה, השוואה בין פיתוח צבאי לפיתוח אזרחי. אם אנחנו מדברים על צולל עצמאי, אני בכוונה מתייחס לנושא הזה, אני מסתכל על צולל שני כוכבים, אז אני מדבר באזרחות על שבעה ימים כשהצולל יכול לצלול עם בן זוגו 20 מטר ללא שום הגבלות. אם אני לוקח אותו, את אותה מטרה אצל צולל צבאי, שוב פעם, אני לא מדבר על צולל שהוא מוכן למשימה, אלא רק לך תצלול לבד, אנחנו מדברים, אז זה לא, אנחנו מדברים על 15 צלילות ואנחנו נדבר על זה, ההכשרה הצבאית, וזה לקח של השנים, 15 שנה האחרונות, ההכשרה הצבאית נותנת משקל מאוד מאוד גבוה לתחושת נוחות של הצולל במים, מה שאנחנו קוראים הרגלי מים, תחום שבהתאחדות היה מסורתית בקמאס 1 ו-2, קצת דאח עם השנים, מאחורי הקלעים מתבשל עוד לחזור לקורס שהוא באמת לתת לצולל את התחושה הנוחה במים בכלל לפני שצולל. אז זאת אומרת, אנחנו מדברים פה 15 צלילות, משהו כמו שבועיים וחצי הכשרה, שלפניהם יש 14 מפגשים של שעה, שבמהלכם הצולל עושה כל מיני תרגילים לא מאוד מורכבים דרך אגב במים. שנותנים לו ביטחון במים, וזה עוד לפני שהוא מתחיל לצלול, וזה רק להראות איך שני קורסים, אזרחי וצבאי, מתייחסים לאותו דבר, כשבסופו של דבר ההבדל בין שני הדברים, מה היא, מהו מודל הקניית המיומנות בשני הדברים. בסדר? צריך לבוא להגיד, היום אנחנו, הקורס שני כוכבים שלנו מתעסק בעיקר במיומנות של הצולל עצמו, ופחות בנושא של האחריות, התכנון צלילה. על איך אני מבצע צלילה, מה שבצבא מאוד מאוד מתעסקים בזה. הנה פירוט של מה שאמרתי קודם, אה, סליחה, אני התבלבלתי, שבעה ימים וחמש עשרה צלילות, והצלילה הצבאית, אנחנו מדברים על ארבע עשרה שיעורי מים, תשע עשרה צלילות, סך הכל שלושים ושלושה שיעורי מים במשך כשלושה שבועות. זה לסבר את האוזן. רק לסבר את האוזן, הצלילה הקרבית עצמה אה, מקצה לקצה זה 12 שבועות מהרגע שבן אדם אה, מוריד ראש מתחת לפני המים עד שאנחנו אומרים אוקיי, יאללה, צא לדרך, תעשה את מה שאתה צריך לעשות. אה, צריך לבוא להגיד שבגלל תנאים כאלה או אחרים הצבא משמש לעיתים כחממה לבחינת חידושים ושינויים בהכשרה ובדיקת אפקטיביות הדרכתית. אה, למה הדבר, למה אני מתכוון? ניקח אה, אירוע חיי הים עושה גדנ"ת צלילה, יש לנו ארבע מחזורים בשנה, חלק מהצוללים מגיעים לגדנ"ה כשהם כבר צוללי כוכב אחד, ולמעשה יש לנו חמישה ימים, ואנחנו יכולים להחליט מה אנחנו רוצים לעשות איתם, זאת אומרת, אין לנו את הלחץ הזמן, ואנחנו יכולים לקחת נגיד השתלמות ניווט, ולבחון אותה, לעשות השתלמות כמו שאתם מכירים, להרחיב אותה. לשחק איתה קצת, לראות באמת כמה היא אפקטיביות. קורס שלושה כוכבים שאנחנו עושים מפעם לפעם. כמובן, חבר'ה חזקים, אני, כמו שהזכרתי, אני עשיתי הרבה מאוד קורסי שלושה כוכבים באזרחות לפני שחזרתי לצבא. קורס שלושה כוכבים באזרחות הוא משהו כמו שמונה, עשרה ימים, זה גם כן מאוד עמוס, אבל... אנחנו ניסינו לעשות את הקורס הזה עם שלוש צלילות ביום, למעט הצלילות עומק, שכמובן שם אי אפשר. חבר'ה חזקים, קשוחים וכל זה, ואנחנו ראינו שפשוט שלוש צלילות ביום זה משהו מאוד מאוד לא אפקטיבי מבחינת הדרכה, מבחינת קליטה. והנה זה עוד דוגמה לאיך אני מנסה דברים חדשים בצבא. זה שתי דוגמאות לממש לקחת קורס ולשחק איתו, וכש... מסגרת הקורס היא כזאת שמאפשרת, אתה יכול לשחק עם זה. נעבור קצת לרצף של דברים שאפשר באמת ללמוד באחד מהשני בין שני העולמות האלה. מה ניתן ללמוד מכל צד? אז דוגמה אחת לשיתוף פעולה זה נושא הנייטרוקס. נייטרוקס תחום שצמח בנועה, בצלילות העבודה, אבל למעשה חזר לצבא אחרי שעשה סיבוב בעולם האזרחי, נכנסו שם כל מיני דברים, ציוד התפתח, כל מיני דברים כאלה, ואז הצבא מצא את עצמו עושה סיבוב מלא מלהתחיל בלצלול בצורה מסוימת. ואז להציץ, לראות מה קורה בעולם האזרחי, ולאמץ הרבה מאוד דברים ‫מעולם האזרחי לעולם הצבאי. צלילה במערכות סגורות פותחה ושוכללה למטרות צבאיות, ולאחר מכן הגיעה לצלילה הספורטיבית. המערכות הסגורות הן כמובן, כמובן, הבסיס למערכות, למערכות התערובות האלקטרוניות והמכניות, כמו שאנחנו מכירים אותן. דיברנו על נושא של מחקר. עולם המחקר הצבאי, תורם רבות להבנת תופעות בצלילה בכלל. אצלנו פה בארץ מרי מוגדר כגוף לאומי ולמעשה נותן מענה לעולם האזרחי, גם לעולם המטפל וגם לעולם החוקר, ולמעשה תורם רבות לשיתוף פעולה. כל נושא תדריך לפני צלילה, מעבר על מקרים ותגובות, תחקור הצלילה והפקת לקחים, ‫טיבת מנהלים ואורות בטיחות, הגיע מהעולם הצבאי, בעיקר, לאו דווקא מהעולם שהוא רק הצלילה, אלא העולם הצבאי הוא כזה שהוא צריך להגדיר כללי משחק מאוד מאוד ברורים, כי יש תחלופה מאוד מאוד גבוהה, יש את האמצעים והדברים מאוד מאוד מוסדרים, וכמובן שהבסיס הזה היווה בסיס להרבה מאוד דברים שאנחנו עושים בצלילה, התחקיר, האופן שבו אנחנו עושים את הדברים, הפרוטוקולים אפשר לקרוא להם, כל הדברים האלה נלקחו מעולם הצבאי והוזרחו. דבר מאוד מאוד חשוב, והוא גם כן משהו שנלקח מעולם הצבאי לעולם האזרחי, כמות הצלילות שמבוצעות בעולם הצבאי היא עצומה. אני, אנקדוטה קטנה, אנחנו, חלק מהתפקיד שלי זה להיות איזשהו מקשר בין גוף המחקר מרי ליחידה, וחלק מהדברים, היחידה מבקשת ממרי לעשות מחקרים, וכל מחקר, מי שמכיר, כל מחקר עם בני אדם מחייב אישור של ועדת הלסינקי, שהיא עושה הרבה מאוד צרות, ו... מה זה צרות? היא מאוד מאוד לא ממהרים לעשות. נישואים מבני אדם, כמובן שברור, <coughs> כמובן שלפעמים קצת מגזימים ופעם אחת נתבקשתי לבוא ולהציג את הצד של היחידה ב... בוועדה כזאת ואחד השאלות ששאלו ש... אותי, כמה צוללים, כמה צללנו בעשר שנים האחרונות וכמה תאונות צלילה היו? רק לסבר את האוזן, אני הייתי קצין צלילה עשרים שנה בעשרים שנה האלה, לצערי, נהרג לנו בן אדם אחד לעולם המחקר, ואנחנו מדברים על בערך, לא רוצה להיכנס למספרים, אבל עשרות אלפי שעות צלילה בשנה, ובעולם המחקר זה לא אינסנטיב מספיק חשוב לבצע מחקר בבני אדם כשיש כל כך מעט נפגעים. רק להבין את רמת הבטיחות שאנחנו מדברים עליה. באמת חלק מהדברים שאנחנו מנסים להשליך מהעולם הצבאי לעולם האזרחי זה לראות איך באמת מצמצמים את תאונות הצלילה ואת ביצוע הצלילה בצורה בטוחה. אחד הדברים באמת, כשמסתכלים בעיקר על הצלילת אוויר, יש הרבה מאוד דומים בדבר... בשני העולמות האלה, הרבה מאוד דברים הם אפילו זהים לחלוטין. אני חושב שבסופו של דבר הצלילה האזרחית והצלילה הצבאית, כשהיא מבוצעת כמו שצריך, היא נעשית גם בצורה טובה וגם בצורה בטוחה. ההבדל המהותי זה האם יש בקרה. כל אחד מאיתנו צריך שיהיה עליו בקרה, כי לפעמים אנחנו, או שאנחנו לא מרוכזים, או שיש לנו מסיכי דעת, דברים כאלה, ולפעמים יש סטיות לפה ולשם. בעולם הצבאי יש בקרה מאוד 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 גבוהה על, על כל התהליך. התהליך שמהרגע שאתה מחליט לעשות צלילה, תהליך ביצוע צלילה, הצלילה הצבאית היא בבקרה מלאה, אין דבר כזה שצולל צולל בשביל שיהיה איזה מישהו מעל פני המים שאחראי על הדבר הזה, וכמובן כמובן בתהליך הסופי של הפקת הלקחים, כל צלילה מתוחקרת, ומתוך התחקור הזה אפשר ללמוד הלאה. אבל הצלילה האזרחית גם היא נתנה לנו כמה דברים. לצבא, ואני רוצה למנות אותם, וזה דברים מאוד מאוד משמעותיים שבעיניי גרמו לקפיצות מדרגה בעולם האזרחי, הצבאי. אז כמו שכתוב פה, הצבא מטבעו לוקט בגישה מחשלת וממיינת. <אח> אני חושב שכשאני התחלתי לצלול צלילה קרבית, אז בגדול היית צריך להגיע מנקודה לנקודה, לא, אכפת, לא היה אכפת לצוות מפקדים איך, למה, העיקר שתגיע, ותעשה את זה עם מינימום ברברת. אז הצבא מטובו נוקט גישה מחשלת, ממיינת. אימוץ הגישה האזרחית של הערכה מהצוות שיפר את הלמידה והביצועים בצלילה צבאית. אנחנו הצלחנו בעזרת הגישה הזאת, הצלחנו להעלות את האפקטיביות של כל צלילה בצורה, אני חושב, לה, אני חושב שאני פי ארבע ממה שאני עשיתי, זאת אומרת אני מצליח בכל צלילה לקדם את הבן אדם קדימה בצורה משמעותית. אני באופן אישי, כשלמדתי לצלול, הרגשתי שאני הרבה מאוד צלילות גומר את הצלילה ולא באמת מתקדם. היום המצב הוא שונה לחלוטין. אנחנו, דרך אגב, כל מי שמדריך צלילה קרבית בשייטת הוא מדריך צלילה שעובר תהליך הכשרה מאוד מאוד דומה לתהליך של מדריך צלילה באזרחות, בהתאחדות. כן, הטרימיקס, הטרימיקס זה משהו שכחבילה היה צורך בחיל הים, פשוט ראינו את העבודה, את התהליך שיש בצוללי הטרימיקס באזרחות ולמעשה לקחנו את החבילה as is, כולל מערכי שיעור, כולל ציוד, כולל הכל. הנושא של פיתוח אמצעים, אז פה הצבא מאוד שמרני גם בפיתוח של אמצעי לחימה, אז כמובן שאנחנו סטארט-אפ ניישן והכל רץ מאוד מאוד קדימה, אבל זה נכון בעיקר לנושא של הייטק וחומרה וכל הדברים, בכל הנושא של ברזלי מה שנקרא, בטח שבמערכות נשימה התהליכים הם קצת יותר איטיים, והרבה פעמים התהליך המהיר של פיתוח ציוד בעולם האזרחי מאפשר לנו להסתכל הצידה, לראות מה מונח על המדף, ופשוט לבדוק, לבדוק, לראות. זה נכון שברוב המקרים, או ב-80% מהמקרים, גם ציוד מדף, כשהוא יבוא לעולם הצבאי, יעבור איזשהו שדרוג מסוים, אבל זה תהליך הרבה הרבה יותר מהר, והוא מקצר הרבה מאוד תהליכים צבאיים, ובעניין הזה לעולם האזרחי יש תרומה מאוד מאוד גדולה על העולם ה... צבאי עקרבי. יואב, כן. נשנה, נשאלה שאלה על לגבי השקופית. מה, מה? זה אומר, מה זה אומר גישת הערכה מהצוות? או. אוקיי, אה... יש, אז מה שאני הצגתי ב... בתחושות, ב... בתקופה שאני למדתי ליצול, אין אה... לזה הגדרה הדרכתית כי זה לא הדרכתי, זה אומר ש... אפשר לקרוא לזה הגישה הספרטנית. הגישה הספרטנית אומרת, זורקים את הבן אדם למים, ואם הוא שורד הוא מצליח, ואם לא הוא תובע. צריך לזכור, או לא, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הגישה הזאת היא גישה שמי שמצליח, הוא מצליח בגדול. הגישה הבאה זה גישה, גישה שבה אתה מבצע, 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 ובסוף יש מבחן, מה שנקרא, אחה מסכמת. בעולם הצלילה, טוב, אתם, מה שאתם מכירים מהעולם האזרחי הוא הערכה מהצוות כמובן, אפשר לבוא ולהגיד, נגיד תחום לימוד נהיגה הוא הערכה מסכמת, אתה לומד נהיגה באיזה קצב מסוים, אבל אין איזשהו תהליך הדרגתי בין שיעור אחד לשיעור שתיים, בסוף אתה מגיע למבחן ואתה צריך לעבור את המבחן. הגישה הזאת שבה בן אדם צריך להציג רמה מסוימת, סוף האימון, בסוף האימון המדריך יושב איתו וביחד עם החניך מבצעים תחקיר משותף, שבמהלך התחקיר המשותף הצולל צריך לבוא ולהגיד איפה הוא חושב שהוא הצליח, איפה הוא חושב שהוא נכשל או שהוא הצליח פחות, ויותר מהכל הוא ביחד עם המדריך שלו צריך לבוא ולהגיד איך בצלילה הבאה הוא משתפר. עכשיו, התהליך הוא לא תהליך אוטומטי, כי אם, ה, אם הוא לא הגיע לרף המינימלי, אז הוא צריך לבצע את הצלילה שוב פעם. הביצוע הנוסף הוא ביצוע של שיפור. זאת אומרת, אם אתה לא מצליח פעם אחת, תעשה עוד פעם, ולא מהכיוון השלילי, אלא מהכיוון החיובי, שבו אתה צריך לבצע את, את המשימה. והתהליך הזה, תהליך שבו... הצולל ביחד עם המדריך שלו, ביחד, יד ויד, מבצעים תהליך של למידה. זה תהליך של, של ה-20 שנה האחרונות, אני מאוד מאוד השקעתי בו מאמצים, הרבה עבודה עם חניכה, חניכה של מדריכים, משקיעים הרבה במדריכים עצמם שידעו לעשות את התהליך, זה תהליך שדורש קצת הכשרה. מי שמתעסק בקורסי מדריכים, מדריכים מכינים, אז למעשה התהליך שאנחנו עושים שם זה תהליך של הערכה מהצוות. עמרי, תודה, תודה. אין עוד שאלות. Okay. אוקיי. אז, אז, אז דיברנו על הדברים האלה, ואני רוצה לדבר על העתיד כפי שאני רואה אותו, בסדר? כשאנחנו מסתכלים על עולם הצלילה, אני חושב שיהיה נכון לבוא ולהגיד שעולם הצלילה, לפחות בחלקו מנסה לפרוץ את, לתחום המערכות. צריך לבוא להגיד שכיום הצלילה הספורטיבית יש לה מגבלות מסוימות, המגבלות של כמות אוויר שאתה ניסה, אז כמובן שיש לנו את הטרימיקס, אבל בהחלט זה לא משהו ידידותי למשתמש מבחינת משקל. מבחינת המורכבות דקומפרסיה, מבחינת כל מיני דברים כאלה, צילות המערכות נותנות מענה מאוד מאוד רחב לכל המגבלות של הצלילה הספורטיבית, ולכן אני חושב שהמערכות האלקטרוניות הן העתיד. אממה, התחום הזה הוא תחום שהוא רץ מבחינת אותם אחוזים בודדים שרוצים חדשנות וכל הדברים האלה, הוא קצת תקוע אל מול הצלילה הפופולרית. הפצילה האזרחית, התחום רץ קדימה במהירות, יש מגוון חברות, דגמים ותחלופה מהירה. צבאות לעומת זאת, אינם מעוניינים בתחלופה מהירה, ‫אלא במכשירים שהם סוסי עבודה עמידים ואמינים לאורך שנים. עם זאת, לצבא יש יכולת תקציבים וכוח אדם לבצע בדיקות וניסויים ולצבור שעות מערכות, מערכת הרבה יותר מאשר בצלילה האזרחית. מה אני בא להגיד? אני חושב שהתחום של הצלילת מערכות לא נכנס מספיק חזק מעצם העובדה... שהוא לא, לא מונגש בצורה פופולרית או המונית לצוללים, גם מעצם העובדה שהיום כדי לצלול במערכת אתה צריך לקנות מכשיר, שזה מאוד מאוד יקר, וגם בגלל שהידע הרחב הוא לא מספיק. אני חוזה מצב שבו הצילת מערכות אלקטרונית תזלוג מהעולם הצבאי בחזרה לעולם ה... סליחה, מהעולם הקרבי, הצלילה הקרבית לעולם האזרחי, והיא תייצר מערכי הדרכה יותר נוחים, ובעיקר תיתן לנו כל מיני סטנדרטים מסוימים להדרכת צלילה, שהפכו את העולם של הצלילת מערכות ליותר זמינה, ביחד עם טיפה הפיכת המערכות האלה ליותר ידידותיות למשתמש. אני חושב שהשילוב הזה של העולם הצלילה הקרבית והעולם הצלילה הספורטיבי ביחד, ביחד יאפשרו לצוללים הספורטיביים, שהם כמו שאני מבין המקשיבים שלי עכשיו, יהפכו את העולם הזה ליותר מושג, וזו התקווה שלי, אני בהחלט מתכוון לעסוק בדבר הזה בהמשך. זהו, עד פה, אם יש שאלות, זה הזמן. אני חושב שגם עמדתי בזמנים. ובדיוק עכשיו נשאלה שאלה, מה זה בעצם אומר מערכות אלקטרוניות? האם זה מערכות סגורות, ‫שמצאו בביסות מסוים, והאם המשמעות שאפשר לסלול עמוק ‫משמונה מטר? כן, אוקיי. אז אני לא אמרתי את זה, אבל ברור שגם העולם הקרבי זקוק מדי פעם לצלילות שהן יותר עמוקות, והמכשיר ה... העיקרי זה המערכת הסגורה לא מאפשר את הצלולות לעומק ואז אתה מחפש מערכת שתאפשר לנו לצלול יותר עמוק בלי בועות, עם מעט מאוד בועות והמערכת התערבות היא מערכת שהיא למעשה הלאה, אולי אנחנו נחזור, תכף אני נחזור למערכת הסגורה, אוקיי? ולמעשה במקום להזרים רק חמצן לתוך הריאה יש לנו מכן נוסף שהוא בדרך כלל נייטרוקס, 21 אחוז, כמובן שאפשר גם להתעסק עם טרימיקס, אבל נדבר רק על נייטרוקס, מערכת שמזרימה גם נייטרוקס לתוך הריאה, ולמעשה במערכת עצמה יש חישנים, המערכת האלקטרונית למעשה יש חישני חמצן, שכל הזמן בודקים ורואים מה הלחץ החלקי של החמצן, שהוא לא יעבור מעל לחץ מסוים, 1-3, 1-4, ברגע שהלחץ חמצן יורד, יש הזרקה של חמצן לתוך המערכת. כמובן, יש בזה השלכות, כשאתה עולה אז הנפח גדל וזה משפיע על הלחץ החלקי, כשאתה יורד לאותו דבר, אבל עם משחק בין, בין הגז המדלל, גז הנייטרוקס, לבין החמצן, אתה יכול לשמור על הלחץ האופטימלי. שזה 1.4, 1.3, 1.4 חמצן, ורמת חנקן משתנה. זה אומר, רק תיקחו, רק להבנה, זה אומר שאני נמצא בעומק, אני צולל עם יחסית הרבה חנקן, אני צובר חנקן לתוך הרקמות, כשאני עולה בעומק, אני מעשיר את התערובת בחמצן, ולמעשה, מי שמכיר, נשימת חמצן Uh, היא גורם uh, מאוד חיובי בניקוי הגוף מחנקן. ואז המערכת הזאת, uh, לא רק שהיא מאפשרת לי לצלול יותר עמוק, היא מאפשרת לי לנקות את החנקן יותר מהר, וזו מערכת uh, מבחינה פיזיולוגית מצוינת. מערכת, uh, uh, אם, אם היו שואלים את הגוף שלנו איזה מערכת אנחנו רוצים, ש... הוא רוצה שיהיה לו, הוא היה רוצה את המערכת הזאת, כמובן שהיא גם יותר יקרה, יותר מורכבת, דורשת יותר ניסיון, אבל זה מערכת תערובות. המערכות המכניות הן מערכות שמזרימות בצורה קבוע תערובת. אפשר לראות פה, זה תרשים שהוא לא מערכת סגורה לחלוטין. יש שסתום שהמערכת מזרימה בצורה קבועה לחץ לתוך ה... של נייטרוקס לתוך הריאה, וה... והנפח העודף יוצא החוצה בבועות מאוד מאוד קטנות, מרוסקות אבל בועות. כן. Hey, ‫ תודה. נשאלה עוד שאלה, ‫ילתם, השייטת וסנפיר. מה ההבדל בצרכים ואיך זה משפיע על צלילה אברכית? כן, ילתם, או בכלל, התחום הזה של צלילה, צלילה הגנתית היא תחום מאוד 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 מפותח גם בצבאות בעולם, גם ביחידות המשטרתיות. ‫זה מתחיל מביצוע עבודות... ממש עבודה מתחת לפני המים, טיפול בפרופלורים, הורדה של דברים, ובעיקר יש את התחום של מיקוש, מיקוש של האויב. ‫למעשה, אם למשטרה יש יחידת חבלנים שמפרקת פצצות מעל ביבשה, אז היחידה שמתעסקת בחבלנות במים זה ילת"ם, למעשה כמו 669. אז ילידתם היא, היא גם נותנת מענה למשטרה ברגע שזה מגיע לתחום הימי. סנפיר היא יחידת הגנה, היא יותר מתעסקת בסריקה. ‫מאוד היה מקובל, מי שמכיר את האירועים שהיו באילת, שבהם צוללים מצרים נכנסו והדביקו לאונייה של, של חיל הים. אז למעשה חלק מהלקחים שם זה שצוללים של חיל הים, בהתחלה זה היה שייטת, אחרי זה סנפיר על שמותיה שונים, פשוט לצלול על האונייה ולבדוק שאין מיקוש על התחתית של האונייה. זה בערך ההבדלים. ומה שהייטת עושה זה, ‫לירון הכביר במילים, משימות איסוף. פגיעה בתשתית ובכלי שיט. אוקיי, אני רואה שאין עוד שאלות. אוקיי. אז המון המון תודה ליואב דוד, ותודה כמובן למי שצפה. אנחנו נעדכן בימים הקרובים את ההרצאות הבאות, ושיהיה לכולם ערב טוב ורק בריאות. Okay.